שלום, בנים, בנות, תלמידים, תלמידות, מעניין לדעת. מעניין לדעת כל מיני גימיקים במתמטיקה. אחד מהם? עכשיו. מתחילים לכתוב. איזשהו מספר, לא איזשהו, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לא כתבים. תשע. ומבקשים את מישהו להכפיל את המספר הזה לכלשהו, למשל לחמש. יופי. מישהו לוקח מחשבו ומתחיל לעשות חישוב, מקבל משהו. אפילו לא מעניין לנו. כרגע מה התשובה? ואחרי זה אתם מבקשים להכפיל את המספר שמתקבל בתשע. אתם יודעים מה התשובה? תבדקו. חמש, חמש, חמש. חמש, חמש, חמש. חמש, חמש, חמש. בבקשה. אם אתם כפלים עכשיו מספר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בלי 8, 9, למספר 8, מקבלים איזשהו תוצאה. מה שאתם מקבלים, כפלים ב-9, מה יוצא? 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. זה תשובה. בבקשה, אתם יכולים לבדוק. אתם שואלים, מה הגימיק פה? למה? מדוע? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אם אתם כפלים את המספר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בלי 8, 9. אם אתם כפלים את זה ל-9, מה קורה? אתם מקבלים תשובה. זאת אומרת, אם אתם יודעים כל מיני דברים כאלה, אתם יכולים להראות למישהו שאתם יודעים מתמטיקה הכי טוב בעולם. זה מה שאני מבקש לזכור. זהו, תודה רבה, כל טוב, להתראות. רוצים לדעת יותר? יש להירשם לערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי.